פורד פוקוס היא שילוב של עוצמה המורגשת בביצועים, בחוויית נסיעה דינמית והקפדה אירופאית המורגשת בשקט שממלא את הרכב מיד כשסוגרים את הדלת. אם כבר קראתם או שמעתם על הפוקוס, אתם לא חייבים לשמוע הכל. אתם פשוט יכולים ללחוץ כאן למטה על מה שמעניין אתכם ולקפוץ ישר לשם. הפוקוס מציע 3 מרכבים לבחירה: האצ'בק, סדן וגרסת הסטיישן המוכרת יותר כטורר. חשוב לציין שמבחינת הנוסעים, האבזור והביצועים מדובר באותו רכב בדיוק, למעט הבדלים קטנים. האצ'בק, גרסת ה5 דלתות הספורטיבית עם עיצוב צעיר וסקסי, הסדן, גרסת ה4 דלתות המשפחתית והקלאסית עם טעם מטען הבולט, והטורר, השימושית מכולן, בעלה טעם מטען הענק. לא משנה באיזה מרכב מדובר, לפוקוס מראה מודרני שמיישר קו עם עיצוב החזית של דגמי פורד החדשים. גריל חדש מאותר בכרום, יחידת תאורת יום לד, גימורי כרום, חישוקי 18 אינץ' ספורטיביים ועוד. תא הנוסעים בפוקוס מאובזר ומוקפד במיוחד. איכות החומרים והרכבה מהמרשימות ביותר בקטגוריה. המושבים הספורטיביים הקדמיים הוצבו כנותני תמיכה בגב וברגליים. כל פרט כאן קיבל התייחסות ומחשבה על מנת ליצור שילוב מושלם בין עיצוב לשימושיות, כדי לאפשר לנהג להתרכז בנהיגה וליהנות ממנה. אחת הבשורות הגדולות של הפוקוס היא בגזרת המנועים. טכנולוגיית איקו-בוסט המוכרת שבמנועי הבנזין משלבת הזרקת דלק ישירה וטכנולוגיית טורבו, מה שמאפשר להשיג הספק גבוה מנפח מנוע קטן יחסית וצריכת דלק חסכונית. מנוע טורבו בנזין הוא בנפח 1500 סמ"ק, המספק כ-150 כוחות סוס. בנוסף מגיעה הפוקוס בגרסת טורבו דיזל סופר חסכונית, באותו הנפח, המייצרת 120 כוחות סוס. איך כל זה בא לידי ביטוי על הכביש? הנה כמה מהנתונים. מנוע הבנזין מהעוצמתיים בקטגוריה מאיץ מ-0 ל-100 תוך כ-9 שניות בלבד. לגרסת הדיזל, שהיא אחת מהמכוניות החסכוניות בישראל, צריכת דלק מצוינת של כ-24 קילומטר לליטר בנסיעה משולבת. יש דברים שאפשר לראות ולהסביר, אבל חוויית הנהיגה עצמה זה משהו שצריך להרגיש. השליטה האינטואיטיבית, הנסיעה החלקה, היציבות על הכביש והשקט כאילו אין עולם בחוץ. כשקונים רכב משפחתי, לא חושבים רק על ביצועים, עיצוב ונוחות. חושבים כמובן גם על בטיחות המשפחה שלנו שנוסעת בו. בדיוק בגלל זה הפוקוס מצוידת במגוון מערכות בטיחות שלא רק משפרות את בטיחות הנסיעה, אלא גם מפצות על טעויות נהג. הפוקוס כוללת את כל אביזרי הבטיחות הסטנדרטיים, כמו מערכת למניעת נעילת גלגלים, מערכת בקרת יציבות, ועוד מערכות בטיחות מתקדמות וחשובות מאוד, כמו המערכת האקטיבית לבלימה בעיר במהירות של עד 50 קמ"ש. המערכת מסייעת לבלום את הרכב, במידה והנהג לא עושה זאת בעצמו. אי אפשר לדבר על רכב מבלי להזכיר את מערכת המולטימדיה שלו. לפוקוס מערכת מולטימדיה מבוססת אנדרואיד, המאפשרת לנהג לשלוט בכל אמצעי המדיה ברכב, מבלי לפגוע ברמת הריכוז שלו. מסך מגע 9 אינץ' מאפשר לנווט בין שלל האינפורמציה שאתם זקוקים לה בזמן נהיגה. אנשי קשר מהסמארטפון, מערכת ניווט ווייז מובנית, תצוגת מצלמת הנסיעה לאחור, קונן קורא DVD וכמובן, מוזיקה מכל אמצעי המדיה. בואו נעבור על עוד כמה תוספות מעניינות שיש לפוקוס להציע. גלגל הגה וידית הילוכים מצופים אור, פנסי חזית עם הפעלה אוטומטית, כפתור התנעה ללא מפתח, מערכת בקרת אקלים מפוצלת לנהג ולנוסע, מערכת בקרת שיוט, מגבים קדמיים בעלי הפעלה אוטומטית על ידי חיישני גשם, המראה הראשית היא בעלת תמעום אוטומטי למניעת סנוור בלילה, משענת יד מתכווננת ועוד. הפוקוס מגיע בשתי רמות גימור שונות, גרסת הטרנד המעוצבת ומובזרת מבפנים, וגרסת הטיטניום האיכותית והיוקרתית, ככה שרשימת התכולה שעברנו עליה משתנה בין רמת גימור אחת לשנייה. אם תרצו לדעת עוד, בסוף הסרטון תהיה הפניה לאתר בו תוכלו לקבל את הפרטים המלאים. זה הכל להיום. אני בינתיים אצא לסיבוב, ואנחנו ניפגש בסקירה הבאה. להתראות.